בשעה שהם יושבים ואוכלים את ארוחת הערב, נהפכות פתאום פניו של האיש. בתנועה חדה הוא עודף את הצלחת שלפניו. סכינים ומזלגות מצטלצלים. הוא קם ועומד, ונדמה שאינו יודע היכן הוא. האישה נרתעת בכיסאה. מבטו מרחף סביב לה ואינו נאחז, והיא, פעם אחת כבר פגע באסון, חשה מיד, הנה זה שוב, כבר נוגע בי. אבל מה קרה? היא לוחשת בעיניה, והאיש מביט בה בתימהון. אני צריך ללכת. לאן? אליו. לאן? אליו, לשם. למקום שזה קרה? לא, לא. לשם. אבל מה זה שם? לא יודע. אתה מפחיד אותי. רק עוד רגע אחד לראות אותו. אבל מה תראה עכשיו? מה נשאר לראות? אולי שם אפשר לראות. אולי אפילו לדבר איתו. לדבר? אבל מה זה שם, תגיד לי? אין מקום כזה. אין, שם. אם הולכים לשם, יהיה שם. ולא חוזרים משם. אף אחד עוד לא חזר. כי רק מתים הלכו לשם. ואתה, איך תלך? אני אלך לשם חי. ולא תחזור. אולי הוא מחכה לנו שנבוא אליו. הוא לא. כבר 5 שנים הוא רק לא ולא. אולי הוא לא מבין למה ויתרנו עליו ככה מיד ברגע שהודיעו לנו. תסתכל עליי. תביט לי בעיניים. מה אתה עושה לנו? זאת אני, אתה רואה? זה אנחנו, שנינו. זה הבית שלנו, המטבח. יפה. יפה כל כך. יפה המטבח ברגע הזה. ויפות מכל זרועותייך. העגולות, הרכות. החיים הם כאן, יקרה. טוב שהזכרת. אנחנו כאן והוא שם. לרגע שכחתי. אנחנו כאן והוא... אבל אי אפשר עוד ככה, אי אפשר עוד שאנחנו, שהשמש, שעונים, החנויות, שהירח, הזוגות, שאנשים לתומם, שיש סתם בעולם. תיזהר, אתה אומר דברים דקים כל כך. חמש שנים שתקנו את הלילה ההוא. לך הייתה טובה השתיקה. אותי לפתה בגרוני. ובזו אחר זו גבעו המילים והיינו כמו בית שאט-אט קווים בו כל האורות. עד שנפלה דממה חשיכה. בתוכה שוב מצאתי אותך ואותו. כי היה בשתיקה איזה נס שנבלענו בה יחד איתו. ספרי לי. ספרי לי עלינו בלילה ההוא. אתה קורא את התחבושות כדי שתוכל לשתות את דמך.
צעידה לדרך לשם. הלילה ההוא. ספרי לי עלינו בלילה ההוא. אתה הולך סביבי כמו טורף. אתה סוגר עליי כמו סיוט, הלילה ההוא, הלילה ההוא. אתה רוצה לשמוע על הלילה ההוא. אתה ישבת כאן וישנת. אני זוכרת את הפנים שלך. הלכות ובאות בעשן, ובכל פעם נעשה קצת פחות. פחות אתה, פחות אדם. מה אמרנו? מי דיבר ראשון? היה שקט מאוד, נכון? ונשימות, אני זוכר, ואת כפות ידייך מתעוותות זו בתוך זו, וכל השאר מחוק. ברגע אחד נזרקנו לארץ גזרה. באו בלילה, דפקו על דלתנו, אמרו, בשעה זאת וזאת במקום זה וזה בינכם כך וכך. מהר, מהר תבוא רשת צפופה. וברשת היה חור, אתה מבין? ברשת הצפופה היה חור, ובנינו נפל לתהום. היא מביטה ועיניה עמומות. שמות ידיים ואבוד הוא עומד מולה, כאילו ברגע זה פגע בו חץ שנורא לפני זמן רב. תלכי איתי? אליו, לשם. אם היה מקום כזה כמו שם, ואין מקום כזה, אתה יודע. אבל אם היה, כבר היו הולכים לשם. אחד מכולם היה קם והולך. וכמה רחוק תלך, ואיך תדע לחזור? ומה אם לא תחזור? ואם תמצא ולא תמצא, כי אין. אבל אם תמצא, כבר לא תחזור, לא ירשו לך לחזור. ואם תחזור, איך תחזור? אולי תחזור כל כך אחר שלא תחזור? ומה עליי? איך יהיה אם לא תחזור? או אם תחזור כל כך אחר שלא תחזור? היא קמה ומתרפקת עליו. ידיה מתרוצצות על גופו, פי המגשש על פניו, על עיניו, על שפתיו. ממקומי נראה כאילו היא משליחה את עצמה כמו שמיכה על דלקה. בואי. מה פשוט מזה? בלי לתהות ולשקול ולחשוב. אמא ואבא שלו קמים והולכים אליו. ומה תגיד לו? מה תגיד לו, אומלל משוגע? מה תגיד לו? שכמה שעות אחריו התעורר בך הרעב? שהגוף שלך ושלי כמו שתי קרציות נאחזו בחיים ודפקו זה בזה והכריחו אותנו לחיות? אם נהיה איתו עוד רגע אחד, אולי גם הוא יהיה לעוד רגע אחד. למבט, לנשימה. ואחר כך מה? מה יהיה עליו? ועלינו, מה? לנו יישבר הלב. אולי נמות כמותו. בן רגע. או נשאר תלויים מולו, מתנדנדים. והחיים... אבל את זה אנחנו מכירים. 5 שנים, גרדום געגועים. עד סוף העולם הייתי בא איתך, אתה יודע. אבל אתה לא הולך אליו. אתה למקום אחר הולך. לשם לא ילך. לא אוכל, לא ילך. קל יותר ללכת מאשר להישאר. 5 שנים אני נושכת את בשרי כדי שלא ילך. לא לשם. אין. אין שם. אם נלך לשם, יהיה שם. היא מסלקת ממנו מבטה. היא רחוקה ממנו כאילו כבר איננו כאן. הוא נושם נשימה עמוקה ונדמה שהוא מבקש לשאוף אל תוכו את המבט הקטן ואת הבית כולו ואותה, עם פניה וקופה. ואז הוא מזדקף, פוסע וחולף לידה. ידו נחה להרף על המותן שלה, נוגעת לא נוגעת. הוא יוצא מהבית, סוגר אחריו את הדלת ועוצר. הנה אפול. כעת אפול. ולא נופל. הנה כעת הלב יחדל ולא חדל. הנה צל וערפל. כעת אפול.
עד סוף העולם הייתי בא איתך, אתה יודע. אבל אתה לא הולך אליו. אתה למקום אחר הולך. לשם לא ילך. לא אוכל, לא ילך. קל יותר ללכת מאשר להישאר. 5 שנים אני נושכת את בשרי כדי שלא אלך. לא לשם. אין. אין שם. אם נלך לשם, יהיה שם. היא מסלקת ממנו מבטה, היא רחוקה ממנו כאילו כבר איננו כאן, הוא נושם נשימה עמוקה ונדמה שהוא מבקש לשאוף אל תוכו את המטבח הקטן, את הבית כולו ואותה עם פניה וגופה. ואז הוא מזדקף, פוסע וחולף לידה. ידו נחה להרף על המותן שלה, נוגעת לא נוגעת, הוא יוצא מהבית, סוגר אחריו את הדלת ועוצר. הנה אפול. כעת אפול. ולא נופל. הנה כעת הלב יחדל ולא חדל. הנה צל וערפל. כעת אפול. הוא מקיף את עצמו במעגל קטן, לאט, בזהירות, פעם ועוד פעם, עיגול ועוד עיגול סביב עצמו. ידיו נפרסות לצדדים, המעגלים מתרחבים, הוא הולך ומקיף את החצר הקטנה, וכעת את הבית. שוב ושוב הוא סובב את הבית, כאילו הוא מקווה שתנועתו תעורר את האישה, אבל מהקפה להקפה נדמה שהוא מתרחק, הוא נפתח ונפרס, הלאה, הלאה, הולך, מעגלים גדלים, מתרחבים, הולך לשם. אין שם, ודאי שאין, אבל אם הולכים לשם, אם יש איש הולך לשם, הוא הולך ומקיף את הכפר כולו פעם ועוד פעם, חולף על פני בתים, חצרות, בארות ושדות, על פני רפתות ומכלאות צאן וערימות של עצי הסקה, כלבים נובחים עליו ותכף נסוגים מפניו ביבבה. הוא הולך!
גישה צדדית בפאתי העיר, בבית קטן ובו חדר אחד, יושב ליד החלון קנטאור. קנטאור. ככה מכנים אותו בעיר הוד מעלתך, ואני מבטיח לנסות לברר בהקדם מדוע. מבט ימינה ושמאלה, אין איש. אני מציץ אל החדר פנימה. נדמה לי שהחדר גדוש ודחוס מאוד. גיבוב של רהיטים ישנים מקיפים את האיש ומגיעים לפעמים עד לתקרה. מכונת הכתיבה חשופה, הדפים, ככל שאני יכול להבחין מכאן, ריקים. קשה להבין איך הוא יכול להתנועע בחדר הזה. זה כמו מלמול. מסביר הקנטאור? מלמול או רשרוש כזה יבש בתוך הראש. לא נפסק אף פעם. לא ברצון הוד מעלתך מוסר הקנטאור את עדותו, רק לאחר שאני מציג לעיונו את הצו הדוכסי עם חותמך ודמות דיוקנך, הוא מבין שאין לו ברירה אלא לשתף פעולה. אתה צריך לדעת מה קורה אצלי. באמת מעניין את התחת של הדוכס והמרשרש אצלי בראש. אז יאללה, שנס ביצותיים פקידון, תכתוב שזה נניח כמו עלים יבשים. מה אתה מסתכל כמו אידיוט? עלים, אבל יבשים, כן? פוררים, מתים. נו, רשמת? ומישהו כל הזמן דורך עליהם. הולך ודורך, הולך ודורך. נו, הדוכס יהיה מרוצה? פניו יבהיקו מהתרגשות הנוגה. אני דוכס מוחל על כבודי שלי בקלות, אבל בשום אופן אינני מוכן שישפילו כך את נציגך, ועל כן פניתי מיד ללכת. מה זה, בלי נשיקה? תכף תחזור הנה. נדמה לי פקידון שבצו שלך כתוב במפורש כל המידע הדרוש לשלטונות ובלי להעלים אף פרט, נכון או לא? אז תכף ומיד תפתח את הפנקסון ותתחיל לכתוב. מישהו כל הזמן דורך עליהם, על העלים היבשים. תכתוב! הלוך וחזור, הלוך וחזור, במעגל, גורר רגליים, תרשום חרס, כן, 3 סמך בסוף. זה בטוח פרט שיבהיר לדוכסון את המצב. זה 1000% יעמיד לו אותו ככה. קולט את התמונה כתב לב. אמרו לך פעם שיש לך פרצוף של יתום אנגלי? בזמן שאני מעמיד פנים שאני רושם את הלעג האווילי הזה, אני מתרומם מדי פעם על בעונותיי ועורך לי רשימה קטנה ומהירה, הריסה מעץ, עגלת ילדים, מיטה זעירה, המון כדורי רגל נקובים, כיסאות קטנים צבעוניים, סוס עץ, סירת צעצוע, קרונות חלודים של רכבת חשמלית, שרשרת נוצות של אינדיאני, כובע של קאובוי, אלבומי תמונות, מסכות, אקדח צעצוע. אגב, כל הגיבוב הזה מכוסה חריוני זבובים ויריעות של קורי עכביש, ונדמה שכל חפץ עלול להתפורר למגע יד, אם לא למבט. אני בשלי, מוצצים, משרוקיות, פנס כיס, אין סוף דפים וניירות, מכוסים ציורים וקשקושים. הוא הפסיק לדבר, הוא מביט בי מעל המשקפיים שלו. אולי הוא חושד, אקורדיון קטן, ילקוט, חיילי בדיל, מכחולים, לא טוב. אני לא שקט, העיניים האלה, המוצפות דם. תכף אני מפסיק. היי! משחקי קופסה, המונופול האהוב, קלפי רביעיות, סולמות וחבלים, אביזרים לקוסם הצעיר, מדים של הצופים, שקיות הפתעה של יום הולדת, קשת וחיצים, מוזיאון ילדות שלם יש פה, אולי מוזיאון של ילד אחד. איך אפשר בכלל לנשום בחדר הזה? אי אפשר. ועכשיו אם חייך יקרים לך לבלר, לך מכאן ואל תחזור. מהר. אוף מפה קרצייה או שאני יוצא אליך. רק כשאני מגיע אל גדר ביתה של האישה שהגליתי את עצמי ממנה, חוזר ליבי לתקנו. שוב, אשתי ואני בטיול הלילי הקבוע שלנו. היא ברחוב ואני עוקב אחריה, נחבא בין הצללים. אור הירח הדק נופל על פניה. כל כך יפה הייתה פעם, וגם כעת היא יפה.
הזמן החולף מכאיב. עבדה לי חוכמת התנועה הפשוטה הטבעית בתוכו. אני נסחפת בו לאחור והוא זועף ונקמני. כל הזמן נועץ בי דוקרנים. בבקתה באחת משכונות הבוץ שבשולי העיר, אישה צעירה, מיילדת, שותקת אבל אצבעותיה קרועות סביב פיה כמו צעקה, עד שגם אני עוצר את נשימתי. בעלה שכל אותו זמן ישב בפינת החדר והתקין זוג מגפי רכיבה וניקד ופיסק את שתיקתה במכות פטיש מהירות, מסנן מיד מבין המסמרים שבפיו. עוד פעם את מרעילה לך את הנשמה? אתמול היא הייתה צריכה להיות בת 5. 100 פעם אמרתי לך שאסור לחשוב דברים כאלה. די, נגמר. הדלקתי נר לפני התמונה שלה ואתה לא אמרת כלום. אתה אף פעם לא חושב עליה? מה יש לחשוב, מה? כמה חיים בכלל היו לה? שנה? וחצי. הסנדלר מכה בכל כוחו בעקב המגף, בפטישיו, מקלל. איי! הוא מוצץ בתאווה משונה את הדם שפורץ מאצבעו. בחוץ קר וסוער. אני משער שקר מאוד גם בבקתה פנימה. כבד במחשבות אני הולך משם. מתחת לפנס רחוב ששופך אור צהבהב עומד איש קשיש. כי הלא זה המורה שלי. זה המורה לחשבון מבית ספר יסודי. שלפני שנים רבות הראה לו אסון, אינני זוכר מהו, ומאז נעלם מעין כל. חשבתי שכבר מת. הופלה! 2 ועוד 2 זה? 4. חזור אחריי. 3 ועוד 3? 6. 10 ו10? 10 ו10? 20. שוב איחרת, נערי. מחר יהיה עליך להביא את ההורים. אבל המורה, אתה לא זוכר אותי? סליחה, אדון, סליחה. החשיכה, וגם עיניי. אתה רושם קורות העיר ודאי. ובכן, בקשר לשאלה שנשאלה, או שעמדה להישאל, יש לי מעט כל כך לומר. לפני 26 שנה, בתאונה טיפשית, אמבט ותער חד, ורידים שנחתכו בתוך כדי משחק, רק דבר אחד נותר קבוע ואיתן. היא כאן, עובדת חיי הגדולה. הנה עכשיו, בחצות, במזח הישן של יד האגם, בתוך פקעת של רשתות דייג, זז מישהו. זה אדם, בלי ספק. עכשיו אני רואה. זו מתקנת הרשתות. אולי תזכור עוד מעלתך. לפני שנים, באחד מביקוריך בנמל, נהנית מחריפות לשונה כשהתווכחה איתך על מס המחתים שהטלת אז בחסדך. ילד קטן היה קשור לחזה בפיסת אריג צבעונית והשתעשע איתך במשחק של מבטים, ואתה הענקת לו מטבע זהב. אינני יודע מה עלה בגורלו. אתה תלעג לי, דוקס, אבל אני מוכן להישבע שראיתי פס דקיק של אור מפציע מהפה שלה. אבל אולי זה רק תעתוע של אור ירח. מצד שני, בכלל אין ירח. לילה ועוד לילה ועוד לילה. דברים מתרחשים בעירך, דוקס, ואני חושש שאינני מספיק לרשום את כולם למענך. ואם אתה ער, דוקס, ואם תואיל להביט מחלונך, תראה גם אתה. איש הולך שם. עולה ויורד בגבעות. העיר ישנה והרחובות ריקים. קר לי מאוד הוד מעלתו, ואני גם עייף. כל זה מאוד מבלבל, אולי אנמנם קצת.
וכעת עוד מעלתו. סוף סוף. השחר. השחר. מתוך הלילה הנתעב בתיאטרון סיוטיו אני שב ונחלץ ומקבץ את עצמי פיסות פיסות. פספס דוקס? הנה ידי הפשוטה אל הלחם וריחו הטרי וגופו החמים, ולפני כן עיני לחלון הולכת נמשכת לשתי ציפורים בשלולית. שחר עולה. הבית דוקס התברך, ממולך יום רך ותינוק שעוד לא צמחו לו שיניים, אבל כבר שבוע הרחק בגבעות גבר כמו תער פתוח הולך וחותך ראשו בשמיים, ובארמון קומקום שורק ואני שאנן ואיתי, אין ספק, דוקס למופת. לא. לא. כוח הכובד של האסון. חשבת אתה מוגן, דוקסון. חשבת אתה חסין. גדודיך מלוא הארץ פרוסים, 1000 פרשים על 1000 סוסים, ואתה רסיסי חרסים. אבל קם אל יומו, משכנע בכל כוחו את עצמו שעוד הוא זוכר איך זה סתם להיות, איך לבהות למשל, איך בוהים, איך בוהה לו אדם לתומו, איך אפשר לו לרגע תמים לשכוח את מה שצרוב, שאסון לו בפנים. בקיצור, מתחזה שכזה, ארמומי, מעמיד פני אחד יומיומי שאינו אל חלון פתוח נמשכת שידו פשוטה בתכלית, אל הלחם. ובתוך כל זה פתאום אני נופל, צולל. אני רק צילו של ההולך שם לבדו, של החורט באדמתי בצעדים כבדים את גזר הדין. כל היש, כל היש. ילדי הקטן, מחמדי אבודי, כל היש מעכשיו יהדהד את האין. אתמול היא הייתה צריכה להיות בת 5. אופו שאני מולק לך את הביצים. אמרו לך פעם שיש לך פרצוף של יתום אנגלי? קח למשל אותך, רושם קורות העיר, או איך שאתה קורא לעצמך. תענוג לעיניים אתה בחיי, רק חבל שמוזנח ומטונף, או גם תסלח לי, מסריח כמו ערימת גללים טריה, אבל חוץ מזה קצת הומור, פקידון.
צוחקים איתך. הוא בכלל תדע לך שאצלי הכל מקנאה. כן, כן, כן. תרשום באותיות הכי גדולות. הקנטאור מקנא בלבלב. לא, תגיד בעצמך. זה לא מזל אדיר שאתה במסגרת העבודה שלך יכול להציץ כמה שמתחשק לך לתוך גיהנום של אחרים בלי להכניס לשם אפילו את קצה הזרת הלבנבנה שלך? תחשוב! מה יותר מגרה מגיהנום של אחרים? תגיד לי! ובכלל תסכים איתי שכאב יד שנייה עדיף לכאב יד ראשונה שהוא יותר בריא למשתמש וגם יותר אומנותי. בוא, תפס פה על החלום. בוא, בשתי ידיים, אל תפחד. מה אני כבר יכול לעשות לך שאתה לא עושה לעצמך? נו? יפה, מה? אסתטי. ראית פעם החלאה כמו זאת? כללה כזאת, חצי סופר, חצי שולחן כתיבה. זהו, אתה יכול לרדת. פיניטו לטרגדיה. הנה למשל שבוע שאתה עובר לך פה 3-4 פעמים ביום, אתמול 5, אבל מי סופר? ממהר לענייניך, טרוד בהרהוריך, ופתאום, הופשה! הבה נעצור בחריקה. הבה נעפעף בהפתעה. מה יש לנו פה? קנטאור. ועוד שקול, 2 בכרטיס 1. חיש קל נעתה הרשת של תוגה רכה והשתתפות בצער, וכהרף עין נטבול את ציפורן העט הכסופה שלנו בדיו השחורה שלו, ו3-4 נשאל על הבן. נשאל על הבן. נשאל על הבן. ואם הנחקר לא ייתן תשובות מספקות, אנחנו לא נוותר. לא נוותר. נחזור גם בעוד שעה, בעוד שעתיים, ומחר בבוקר גם, ושוב נשאל על הבן. ולא נרפה גם אם הנחקר ינשוך עד כאב את שפתיו. ותספר לי בבקשה, איך הוא היה בתור תינוק? ומה אהב לאכול? ומה היה בונה בלגו? ואיזה שיר ערש היית שר לו? לילה, לילה מסתכלת. שמע, קרצית דיו! במס הכנסה של האינקוויזיציה לא היו מענים ככה. ואז פתאום שעון העיר מכה את השעה. דינג דונג, שלום, תודה רבה, היה נעים. העט חוזר לנרתיקו, הפנקס לכיסו, והפקידון כבר בדרך לביתו. פתח סוגריים, מה אכפת לו שאני פה מדמם קרוע שחוט לחתיכות? סגור סוגריים, הלבלר מצפצף לו שיר עליז, הוא מהרהר בשוק הטלה שמחכה לו בתנור, ובטח גם באיזה שוק של גברת זו אחרת, תפסתי אותך ממש כמו לא תפסתי. עד כאן הוד מעלתו, עד כאן באו מים עד נפש, מכאן ואילך רושם קורות עירך מסרב בכל תוקף להיפגש עם היצור המתועב הזה. תהרוג אותי, דוכס, אליו אני לא חוזר. כרגיל, היא זו שקובעת את קצב ההליכה. כשהיא עומדת, גם אני יוצר במקומי. רוח קרה נושבת, וכתפיה היפות נותרות חשופות. היא עושה זאת למעני. תפסתי אותך ממש פה, לא תפסתי! תהרוג אותי, דוכס, אליו אני לא חוזר. כרגיל היא זו שקובעת את קצב ההליכה. כשהיא עומדת, גם אני יוצר במקומי. רוח קרה נושבת, וכתפיה היפות נותרות חשופות. היא עושה זאת למעני. הוד מעלתך, היא יודעת כמה אני אוהב אותן. את הכתפיים שלה. כשאנחנו מגיעים לבסוף אל ביתה, היא פותחת את הדלת, אבל הלילה, שלא כהרגלה, היא משתהה בפתח ומביטה אל עבר החשיכה, כאילו היא מנחשת היכן בדיוק אני נחבא. גופיף שקוף זוהר היה בי, אני ידעתי, הוא אני, הוא נשמת אפי, הוא טעם היותי. נולד איתי חשבתי וגם ימות איתי. לא ידעתי שאפשר שאעריך ימים אחריו.
היא סוגרת לאט את הדלת, נאספת אל ביתה. איני בטוח. הבלשים שלי אומרים שיש בו סכנה, קור רוח של ממרא, של איש עיקש סורר, אבל עיניו, כך הם כותבים בסוף הדוח, מאירות בתכלת ותמות כמו עיניו של ילד. בכל פעם שהמיילדת עוזבת את החדר מזנק הסנדלר לחלון, עיניו מתרוצצות, מחפשות בגבעות, הפטיש בידו. הנה הוא מבחין בי בחצרו מאחורי לול תרנגולות ריק, אבל הוא לא יוצא אליי, הוא לא מגרש אותי, אפילו לא מאיים עליי בפטיש. אני מראה לו בזהירות את הפנקס ואת העט, נדמה לי שהוא מענהן. מול מיטתי על קיר שעון עגול עתיק, מנגנון חלוש וזקן, מחוגים שתקועים באותה השעה כבר שנה ויותר. מה זה? מה זה? הפה שלך? מה עשית לך? זה כלום, זה לא. הפה, תפתח את הפה. לא, תעזבי, אל תיגעי. אני לא ראיתי איך, אני חשבתי שרק כשאתה עובד ואיך אכלת ככה? אני מבקשת, אני מתחננת, תפתח את הפה. תוציא אותם. לא. תוציא אותם. לא, שאני לא נשוך אותי. תירק, כן, עוד. אוי, אלוהים, מה זה? זה חד. כל הפה שלך, כל הפה שלך פצעים וחלודה. 10 כאלה היו, הקטנים, הגדולים והעקומים, והאחד העבה בלי ראש, שזה כאילו אגודל הייתי קורא אותו. חתיכות ממני נהיו כבר, אחד בשביל כל אצבע קטנטנה שלה, שהייתי מנשק. 2 ועוד 2 זה 4. אני ממלמל אחריו, ומיד אני חש הקלה. 3 ועוד 3 זה 6. 4 ועוד 4 8. נדמה לי שנוכחותי ממלאת אותו חיים. 5 ו5 עם 10, אני מזמר איתו. 10 ו10 20. אני הכיתי אותו. נער עקשן הוא היה וחצוף, וכבר מילדות היו לו דעות משונות, ואני חוסך שבטו שונא בנו. הכיתי אותו בבטנו. ועוד באותו הערב שומע האיש ההולך צעדים כבדים מאחוריו. שם הסנדלר. עכשיו הם 2, עוד מעלתך. אתה יכול לראות אותם מחלונך? אולי אתה צריך נעליים? אני לא צריך כלום. רק ללכת ושלא יפריעו לי. יש לי כמה חתיכות אור וכלי עבודה, ובקלות אני יכול לתפור לך זוג נעליים טובות. מותר לי ללכת? ככה? אחרי ההולך? אם אתה רוצה. אבל אני הולך לבדי. 2 פתיתי אדם היינו, ילד ואימו. בחלל עולם דהינו 6 שנים תמימות, והיו בעיניי כימים אחדים, עד שבא ונשב קל בקלים רוח דקה בעלים, וגזר וחתם עד לכאן, הוא לשם, ותם ונשלם ונשבר לרסיסים, כמו בלהב מספריים נגזרתי מתמונת חיי. נו. על פי הרשימות שבידי, במשך למעלה מ9 שנים לא הוציאה מפי המילה. האגם סוער הלילה. תופעות כאלה, הוד מעלתו, גורמות לי חוסר שקט. וגם זה שהאגם חוזר בבת אחת לחיים, והסירות שוב נחבטות זו בזו וחורקות, כאילו צוחקות עליי. ברגעים כאלה, הוד מעלתך, אני כמעט מקלל את צייתנותי העיוורת לפקודותיך. אני כותב מהר, בחושך, היד רועדת, מתנצל על הכתב, הוד מעלתו. הוד מעלתו, קשה לראות מכאן, אולי היא מתכוונת לזרוק את עצמה אל האגם. מה אז, מה אעשה? כמעט 13 שנה שלא נגעתי באדם. הרע, אני לא אבין. כך כי בדרך אגב זורק הקנטר לרושם קורות עירך, דוכס. ואת מי שאני עכשיו, אחרי שהדבר קרה, גם לא אבין. הכי נורא עליו לארון,
שאם לא אכתוב את זה, לא אוכל להבין. גם אני אינני מבין על מה הוא מדבר. ככה זה אצלי לב לראש, ככה אני בנוי. פאקט! לא מסוגל להבין משהו עד שאני כותב אותו. לכתוב באמת, אני אומר לך. לא רק להעלות גירה את מה שלעשו והקיעו 1,000 אנשים לפניי, כמו שאתה כל כך אוהב לעשות, פנקסן. אז עכשיו בבקשה, תכתוב את זה בגדול, בענק. אני מוכרח ליצור אותו מחדש בצורת סיפור. קולט? אותו אידיוט. מה אתה לא מבין פה את הדבר הבן זונה שקרה לי ולילד שלי? כן, לערבב אותו בתוך סיפור אני צריך. מוכרח. ועלילות. ודמיון שיהיה. וחופש. וחלומות. רק כך אני יכול איכשהו להתקרב אל הזה הזה, יימח שמו, בלי למות מזה. תופס? טפו, אין לי דרך אחרת. תבין, לי אין דרך אחרת. תרשום פושע. אל תפסיק לרשום. בוהה בי שאני סוף סוף מצליח להגיד מילה אחת על זה. לנשום. וגם לברוא דמויות אני צריך. מוכרח. תמיד אצלי ככה. שיזרמו לי לסיפור, שיפתיעו אותו ואותי. בטח! שיבגדו בי, שיבגדו בו בבין 1,000 זונות, שיבואו אליי מכאן ומשם ומהצדדים ובהפוכה ובלולאה, ושיכנסו בו מהתחת מצידי. רק שיזיזו אותו מילימטר. לא צריך יותר. שלפחות על הדף שלי, שהוא יזוז קצת, שיפרפר, ורק שלא יהיה כל כך בלתי ניתן לכלום. עמדתי ליד חלון ביתי, בלילה לבדי, הולכת ונפחתת. כמו בחלום שמעתי קול דובר אליי בשפתי. ידעתי, זה האות. יצאתי מביתי, פניתי לגבעות, עצמתי את עיניי, קיביתי מבטי, הנחתי שיאסוף אותי, רצתי אליו, אל האיש שדיבר בשפתי. הם הולכים בגבעות ואני אחריהם, מתרוצץ בלי הרף בינם לבין העיר. הם גונחים, כושלים ונאחזים זה בזה. לילות ימים שוב ושוב מקיפים את העיר. בגשם, בקור, בשמש הלוהטת. מי יודע עד מתי ילכו? ומה יקרה להם כשיתפכחו משיגונם? הדוכס למשל, מי היה מאמין? הולך כתף אל כתף ומתקן את הרשתות. המורה הזקן פוסע בסקרנות כדרכו. הסנדלר והמיילדת יד ביד הולכים, ועיני שניהם עצומות בחוזקה, כמו מתוך החלטה עיקשת. ובקצה השיירה הקטנה, אשתי נשרכת ברגליה הכבדות, מתנשמת במאמץ, ראשה מוטל על חזה, ואין איש אוחז בידה. איפה זה שם? איפה השם הזה שהוא הולך אליו?
מי בכלל מאמין שיש דבר כזה שם? אולי השם כבר מזמן כאן? אולי אנחנו קצת שם מאז שזה קרה לנו? ואולי השם תמיד היה כאן, ואנחנו לא ידענו. ואם זה ככה, אז אולי היא כאן איתנו כל רגע ורגע. תתאר לך. והלכה. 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 מבלי שראתה אותי כלל. רוף! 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 אינני יודע מה אעשה עם עצמי היום. והשמש אפילו לא זרחה. העיר ריקה עד אימה. אני טועה ברחובות. אין איש. לאן נלך? בחצר חשוכה בקצה השוק עומד חמור זקן. אפור. החמור מפסיק ללעוס. הוא ממתין לי. על הדבר ההוא שקרה לה, לביתי, אסור לי לדבר עם אף אדם. אני מסביר לו. אסור לי אפילו לזכור אותה. אם כי לא תמיד אני עומד בכך, בייחוד מאז שהאיש ההוא התחיל להקיף את העיר. החמור מניד את ראשו, מבטו חכם וספקן. כן, כן, אני לוחש, אפילו לא לזכור אותה. תתאר לך. זה הדוכס. זה הוא שפקד עליי בצו דוכסי, לגלות מביתי, ללכת יומם ולילה ברחובות ולרשום את סיפוריהם של אנשי העיר על ילדיהם, והוא גם מי שאסר עליי בפקודה מפורשת לזכור אותה. את שלי, כן, מיד אחרי שזה קרה, הוא גזר עליי, אחרי שטבעה, זאת אומרת הבת, מול העיניים שלי טבעה בה גם, ואני לא יכולתי. תקשיב, היו גלים גבוהים, ענקיים, ואני לא... מה יכולתי? אתה לא מאמין לי, אה? אתה לא מאמין לי, אתה מניע את האוזניים בספקנות. אני יודע בדיוק מה אתה חושב כעת. הדוכס. הדוכס, הטוב והעדין שלנו. לא ייתכן. הלא אני הייתי השוטה שלו במשך 20 שנה. השוטה האהוב שלו. ולחשוב שדווקא הוא פקד עליי פקודה איומה שכזאת. איך בכלל עלתה על דעתו? ספר לי על סוס העץ. שוב אתה? אף פעם לא תשתוק. ספר לי על הכדורגל, על כובע הקאובוי, על ימי ההולדת, על
השרביט הקוסם, על העפיפון הכחול. אתה מענה אותי. על סירת הצעצוע, ספר. גרוטאות, קליפות של זיכרונות. ואולי לשם שינוי תספר לי אתה משהו על עצמך? כבר כמה שבועות שאתה בא לכאן 10 פעמים ביום וחוקר והופך אותי פנימה החוצה כמו כפפה ואתה עצמך כלום. פקיד. ומלא הוראות. מתחבא לך מאחורי הצו הדוכסי שכל אידיוט עם עין בלתי מזוינת יכול לראות שהוא מזויף. ועוד עם הציור המגוחך הזה של הדוכס. עם הכתר. בחייך. היית יכול להתאמץ קצת. ילד בגן מצייר יותר טוב ממך. שמע, חשבתי על זה. אתה ואני, אנחנו זוג מוזר. אני לא מצליח לכתוב, כבר שנים לא יוצאת לי אפילו לא מילה אחת. ואתה ככה, מסתבר, יכול לכתוב, או בעצם לרשום. כמה שמתחשק לך. פנקסים שלמים, מגילות. בסדר, הבנתי. גם אני יודע לשתוק. הנה. שותק. אבן. ספר לי על ההריסה. מה זה, מה אמרת? ההריסה. בערימה הגבוהה מאחוריך. 2 ברווזים מצוירים על הדופן שלה. צריך להסתלק מפה. מהר, זה הזמן לברוח. אבל רגליי לא נשמעות לי. הוא קם ומתעצם מולי. חבל, כמעט התחלתי לחבב אותו. הוא נאנק, פניו רוטטות, ראשו צונח על חזהו והוא בוכה. בחיי, הוא בוכה. אני מתחיל להקשיב לשכבות השונות של בחיו, עד שאני מוצא את זו שמוכרת לי היטב. אני מנסה לנחש מה אשתי הייתה עושה במצב כזה. לו הייתי בוכה, ככה כנראה הייתי בוכה. אני בניתי את ההריסה הזאת בשתי ידיי. אשתי ציירה את הברווזים. יפה כל כך צעירה. היא עזבה אותי 3 שנים אחרי הבן. גם אני לא יכולתי, הייתי עוזב אותי. להירדם רצה רק אצלי. על החזה שלי. מתרפק כזה היה. היה קול מיוחד שהייתי עושה כדי להרדים אותו עליי. סליחה, כבודו. אכפת לך אם גם אני? להפך.
יצא אביו לפגוש אותו. אני לא הלכתי איתו בראש מגדל פעמונים אשר בלב עיר המחוז המרוחקת מביתי. אני הולכת לבדי כעת במעגלים, לאט לאט, סביב סביב, לילות ימים ועיגולים הקט מולו, והוא שבגבעות מולי ימים לילות אג מעגלו. לפעמים אנשים עולים למגדל, תיירים או צופי ציפורים או חובבי פעמונים, והכי הרבה אלה שבאים לצפות במלחמה שלנו הנצחית. עומדים שעות, שותים, יורקים, מביטים במשקפות ומהמרים על תוצאות, צורכים הורא בקולי קולות עם איזה חייל שם מסכן שאי אפשר להבחין אם שלנו או שלהם, מצליח בקושי גדול להרים את חרבו. גם אתה היית שם. בני, מה עשית שם? הם מסתכלים בי, מראים באצבע, ומה הם כבר רואים? אישה מהכפר עם פנים של הכפר ורגליים עבות וצמה ארוכה אפורה ולא זזה כמעט והולכת לאט לאט 3-4 צעדים בשעה. אישה משוגעת. תצחקו, תצחקו, אני מחייכת, תצחקו לבריאות. והולכת לסביב הצריח לאט, העיניים שלי רק עליו בגבעות, והם מסביבי, והוא ואני, ואני והוא, ובינינו, בינינו חוט. צעד, עוד צעד, עוד צעד, הולך והולך אליך. שאלה שלוחה אני, צעקה פתוחה בני, לא יכולתי רק צעד אחד להניע אותך. נועה, הניע אותך. בכל יום יותר קשה, ובכל יום אתה יותר נוקשה. הולך, לא ער ולא ישן, הולך ומתרוקן מכל מחשבותיי, מתשוקותיי, מצבוני, מלהטי, מסודותיי, מכוח רצוני, מכל דבר שהוא אני. הבט בי בני, הנה אינני. רק מצא חיים הנני, אשר קורא לך לבוא ולהיות דרכי. להתהוות ולו לרגע קט. שוב להצטרף ביש. אני כנראה יכול להבין רק דברים שבתוך הזמן, אנשים למשל, או מחשבות, או צער, או שמחה, סוסים, כלבים, מילים, אהבה, דברים שמשתנים, שמזדקנים, שמתחדשים. גם געגועי אליך כלואים בתוך הזמן. האבל נעשה ותיק יותר עם השנים, ויש ימים שהוא חדש, טרי. כך גם הזעם על כל מה שקרה לך. אבל אתה כבר לא. עצמך כבר לא. מחוץ לזמן אתה. איך להסביר לך? סיפר לי פעם איש מארץ רחוקה שבשפתו אומרים על מי שמת במלחמה נפל. וכך אתה, מחוץ לזמן נפלת. איפה אתה? באיזו מין הדרכים תבוא ותתגלה? משחק כדורגל? מכין רוטב לסטייק? יושב ומכין שיעורים? כבר מזמן אני יודע, זה אתה שמחליט איך תופיע בי ומתי. אבל איפה אתה? מה איתך? אנא אמור לי בלי, אני שואל פשוט. אייכה? או כמו תלמיד בפני רבו, כי כך אני מרגיש כעת לא פעם לפניך. אנא למד אותי, כפי שפעם, לא לפני זמן רב, לימד אותי אני אותך, את העולם וסודותיו. וסלח לה אם השאלה שלי טיפשית וקצת תפלה, אבל אני חייב לשאול אותה, כי כבר 5 שנים שהיא אוכלת את נפשי כמו מחלה. מה זה המוות? בני, מה זה המוות? והוא עצמו, הוא מת. אני יודע כבר. אני יודע כבר לומר, אם כי תמיד בלחישה, הילד מת. אני מבין כמעט את פירושם של הצלילים, הילד מת. אני מכיר בכך שבמילים האלה יש אמת. הוא מת. אני יודע, כן. אני מודה. הוא מת. אבל מותו מתמלא ונחסר ונסער
לא שקט. לא שקט. מותו מאוד לא שקט. אני בשלי לא חדל לנסות. מנשים, מעורר, משבת בלי הפסק תאים שלך שעוד חיים בי, תביעות היש האחרונות שלא נמוגו עוד מקצות חושיי, מגע אורך הילד, קולך שעוד דקיק ובחשי, רישום תנועת גבך חולף מהיר מחליק. כל כך שמחתי כשאמרו לי שאתה הולך כמוני. פקפוק דק וחריף מבזיק במשיכת שפתיך. אני ממשיך, אני שומר, אני עוצר ומחיה. הילד שהיית, האיש שלא תהיה. תראה, אני נרהב פתאום. אני אברע אותך, או לפחות פרפור חיים אחד שלך, ולמה לא? לעזאזל? למה לוותר? עשיתי זאת כבר פעם, ועכשיו אני רוצה אותך הרבה יותר. בוא. אל תעשס, היה. בוא. התהווה. מתח את זרועותיך מקצה עולם ועד קצה. תצהל מתוך רוני, תצחק ותשתתה. הכל אפשר כעת לרגע דק. הכל כעת הוא כן. תאהב, תלהב, תחמוד, סייג. אל תעצור ילדי. זמנך קצר. עוד רגע כאן תשוב הביתה. עוד רגע יחווץ את אישוני ההיגיון הצר. מהר. תטעם הכל. תטרוף. היה עמוק, עצוב. נחוש היה, ענוג, תשאג, תרעד מתענוג וכוח. תענוגי שלך וגם כוחי. תקסים, תרעיף את נשמתך. היה פעור, דק אור, מואר בזוהר הפלאי של חד פעמיות. שבריר שלם, רגעי של נצחיות היה. כעת אמור בפה מלא, אני. לעזאזל, אני תופס עכשיו, גם שם הגוף הזה עבד ומת איתך, ולי אותנת רק את הוא, אתה, אנחנו, ואיש כבר לא יאמר אני בקול שלך. גם זה, ורק מהר ילדי, השחר כבר קרב, מהר, פס ראשון של אור, ראה עולם, ניו יורק, שלא ראית, פריז, שנגחאי, כל כך הרבה פנים יש לעולם החי. לא, עצור. כבר מאוחר, חזור למנוחתך, מהר. השכחה, רק אל תראה במו עיניי את זה אשר קרה לך. כשאומר לך כן, חבק את הלא, את חללו, תחבק, את מלואו הריק. שם אינך לבד עוד, אינך לבד, ואינך אחד שם בלבד, ולעולם לא תהיה רק אחד. שם אני נוגע בו? גם הוא ייגע בך. ונגיעתו. ואת צדקתי שם. צדקת ממני. אין שם. וגם אם כל ימה ילך לשם, לא אגיע שמה. לא אגיע חי. ראי, ימים רבים כל כך עברו מאז עזבתי את הבית ולשווא. רק התשוקה נותרה בי כמו כללה. ללכת עוד. ללכת. עלוב הצדק ההוא שצדקתי ממך, ואתה חכמת ממני. פי 1000 נועזת. קום, לך וידמה לו ככל אשר יכול החי להידמות למת מבלי למות. אולי רק נעמוד מולם, בלי לומר מילה. אולי אשיר לה את השיר ששרתי לה כשהייתה תינוקת. אולי הוא יגיד לי שעכשיו הוא מבין שרק טובתו עשיתי אותו. אני פוחד שהוא יהיה לי זר. אתם חושבים שהם יודעים? יודעים מה? שהם מתים. רק להיות שם איתה. רק להיות. באוגוסט הוא מת. וכשהגיע סופו של החודש שבו אני כל הזמן חשבתי
איך נוכל לעבור לספטמבר? והוא יישאר באוגוסט. אני רואה אותה רוקדת וקופצת במטבח, עוד לפני שנהייתה חולה. ואבא שלה, אהובי, סנדלרי, קורע ברך לפניה, הוא מניח את כפות ידיו, נעליים לכפות רגליה, והוא מוליך אותה בבית בנעלי ידיו וצוחק, צוחק עד שהגג כמעט עף, והיא מחבקת את צווארו וצוהלת. רק עכשיו למדה לדבר, אתה זוכר? רק עכשיו אומרת את המילים הראשונות שלה. אבא, אמא. בכלל, אתה יודע, בני, אני קצת איש של גינונים, ופתאום אני איני בטוח איך לפנות אליך. מותר בגוף שני, אבל אמור, דבר ברורות ואל תחוס עליי. אם היו מרשים לך, הם, שם, לו ניתנה לך האפשרות לבחור, היית שב? לכאן? אליי? אב לא יאריך ימים על פני בנו. שהמילים האלה נכונות. זה לא יכול להיות שראיתי איך זורקים את הילד שלי לבור באדמה, ששמעתי טח, טח, טח את כל המעדר שחופר באדמה. לא יכול להיות שהמילים האלה נכונות. לא יכול להיות שהן אמת. זה פשוט לא יכול להיות. לשרוף את המילים האלה, לשרוף את הדיבורים הארורים האלה. אתם שם שלא שומעים, שלא עונים, שרובצים על ליבנו, רוצצים את דמנו, יונקים מאיתנו כל טיפה של חיים. למה? חשבתם על זה? למה בעצם נהייתם מתים? ואיך לא נזהרתם? ולמה הלכתם למלחמה ולגלים ולתער? ואיך זה שאתם מתים ואנחנו הצלחנו להישאר בחיים? חשבתם פעם מה זה אומר? אולי לא במקרה אתם שם ואנחנו כאן. ואולי בכלל עשיתם משהו שבגללו אתם ככה. יודעים מה? אנחנו אפילו לא רוצים להטריח עצמנו במחשבות האלה. בכלל לא רוצים לחשוב עליכם. מספיק חשבנו עליכם. מספיק חשבנו בכלל. לפני שזה קרה לי, אפילו לא הייתי יודע שיש כל כך הרבה מחשבות. כמה שנים, אלוהים, כמה דמעות. אז קחו את זרוע העצמות שלכם וצאו לנו מהחיים. שמעתם? מהחיים. אתם שם, הלוואי שתמותו!
עוד צעד, עוד צעד, הולכים לשם. רגלינו הולמות, מכות באדמה. ללכת, עוד ללכת, כל הזמן ללכת. צעד, עוד צעד, עוד צעד. מעל ראשינו קווים של אש שטפו, ראשות צלפו, זינקו, תפסו את המילים הארורות, את כל הלא יכול להיות. הכל בער בלהבה, צעקנו צעקה מרה. לא יכול להיות, לא יכול להיות, שתבוא, שתשרוף, מילים ארורות, זיכרונות, תמונות ששנים לא העזנו לראות. היללנו לאש המטורפת, הכל, קחי הכל, והיא דועכת סוף סוף, ושקט, שקט. ישנה, וברגע הזה, במילים האלה, צל נפל עלינו כמעלומה, חומה את דרכנו חוסמת. היא לא הייתה פה קודם, לא הייתה. ההולך קרב לחומה, וכמו תמיד אצלו, ידענו, הרגליים, הגוף נדרך, הוא הולך, צעד, עוד צעד, עוד צעד, הוא הולך ודורך, הולך במקום, צעד, עוד צעד, עוד צעד. הנה אפול, כעת אפול, ולא נופל. הנה כעת הלב יחדל, ולא חדל. ולא נופל ולא חדל, הולך, מול החומה הולך, צעד, עוד צעד, עוד צעד, ללכת, עוד ללכת, כל הזמן ללכת, צעד, עוד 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 צעד. מטפטף ממני דם. ניגר לתוך האדמה, מגיע עד אליו, מחלחל לתוך אורקיו, ושוב חוזר אליי. אנחנו נענש. אסור שבני אדם יעשו דבר כזה. אולי אין שם איתי. אולי אין כבר את. מחוביי לרגע קט קווים בי. ולראשונה אני מרגישה לא רק מהו טעמו של מוות, אלא מה הם החיים. שנינו שוב הורים אותה, מדם ואדמה. מי יקיים אותה? מי יחבק אם לא שנינו? בגופנו. נעטוף את מלוא הריק.
האדמה לומדת איך תעכל אותי לתוכה. מקמרת ומקערת את עצמה. מתי צחק אדם לתוך האדמה? נעשיתי סחרחרה ורדומה, וקל היה פתאום. כאילו גם הזמן נרפא מנשיכתו. תוכי ננשף ושב אליי כמו מחול עדין. לא נשמתי כך מאז. ככה לא נשמתי מעודי. הלוואי שאשכח את שמך, ביתי. הלוואי שאשכח את מנגינת שמך בפי. את המתק שהיה אז מתפשט בגופי. כל כך קטנה היית. וכה הרבה יש לשכוח בך. ולא לרצות דבר אשר היה שלך. גם לא אותך. עצמך. מי זה שם? נדמה לי שהכרתי את קולו של השוטה שלי. אכן דוכס. עבדך הוא. ידיד נפשי. זמן רב עבר מאז. יותר מ-13 שנים מאז שגזרת על עצמך את הגלות האיומה הזאת. עכשיו ספר לי על ביתך. איני יכול, כבודו. ביום שבו קרה האסון פקדת עליי לשכוח אותה. ידיד שלי אהוב, מי כמוך יודע שפקודה כזאת לא הייתה יכולה אפילו לעלות על דעתי. ספר לי עליה. לא דוכס, איני יכול. חזקה עליי פקודתך. אם כן, שוטה, אני פוקד עליך. שכח אותה באוזניי. אני שוכח את השיער הקצר הדק שלה. אני שוכח את האצבעות הוורודות שלה, השקופות. אני שוכח שהייתה ילדת תפרוקים עדינה שלי. אני שוכח שהיית כועסת. אם שכחתי בצלחת להפריד בין החביתה והסלט. כשרחצתי אותך באמבט, היית צוהלת ומכה בשתי ידייך במים. הייתי שולה אותך מתוכם ועוטף את גופך במגבת רכה ושואל, כי זה היצור המוזר שנמצא כאן בפנים.
לפחות נפרדנו בלי כעס ובלי טינה. אהבת אותנו, והיית אהוב, וידעת שאתה אהוב. מותר לי לבקש בקשה אחת? אני רוצה ללמוד להפריד את הזיכרון מן הכאב, או לפחות את חלקו, את מה שניתן. שלא כל העבר יספו כל כך בכאב. כך גם אזכור אותך יותר. אני חייב להיפרד ממך. להיפרד רק למרחק שהחזה יוכל להתרחב כדי נשימה אחת שלמה. מלוא לילה נשמתי. השמיים לא כבדו עליי, וגם לא האדמה, ולא אני עצמי, ולא אתה. אתה? איפה אתה?